יומן חתונה חלק נוסף. אז כמפיקת חתונות שמתחתנת, אני באה לעשות לכם סדר בהכל. מי שלא שמע, אני עושה באמת סדר מההתחלה עד הסוף ונותנת טיפים. אז אחרי שהגענו לשלב האולם, חתמנו, עברנו על החוזה. אז הרבה זוגות חושבים שזה הרגע שאפשר להירגע, שנגמר הלחץ, סגרנו אולם, יש תאריך. אז בכלל לא, פה מתחיל הלחץ האמיתי. אני עושה כזה סיכומון קצר, הכנתם את הרשימת מוזמנים, ביררתם עם האולם בטלפון, הגעתם לאולם, אחרי פגישות, לא הראיתם שאתם בעצם לחוצים, גם אם אתם רוצים את האולם. בדיעבד אחרי זה עשיתם משא ומתן, סגרתם את האולם שמתאים לכם מבחינת המיקום, המחיר, כמות האורחים. כמובן התחייבתם ל-30% פחות מהכמות האורחים שלכם. עכשיו מתחיל הלחץ האמיתי. ברגע שבעצם יש אולם, צריך להתחיל לסגור הכל. ספקים ודעות. ואני חשוב לי די-ג'יי והוא חשוב לו די-ג'יי, אבל אני אוהבת טרנס והוא אוהב בכלל רק מיינסטרים. אז האם אנחנו מצליחים להסכים על זה? אז סבבה, לי אכפת איזה צלם יש ואיזה צילומים הוא עושה ואיך האיכות שלו, ולבן זוג שלי לא אכפת. אבל יש הרבה תככים ודברים באמת שחוסר הסכמה. שימו לב לדברים האלה. אז בעצם אחרי שסגרנו את האולם ואנחנו רוצים לסגור ספקים, אנחנו עוצרים רגע, נושמים, עושים טבלת אקסל. קודם כל מדברים אחד עם השנייה. מה מתאים לי? מה מתאים לבן זוג שלי? האם לי אכפת מדי-ג'יי ולא לא אכפת? האם לי אכפת מצילום ולא לא אכפת? האם לי לא אכפת מספקים מסוימים ולבן זוג שלי כן אכפת? מדברים על הכל, מעבירים את זה על טבלת אקסל, רואים שיש התאמה בינינו, שאנחנו מצליחים להסכים. תמיד צריך להתפשר, אין מה לעשות, כמו בכל דבר בזוגיות. ואז אפשר להתחיל לעשות שיחות. אפילו לא ללכת על האפשרות הראשונה, להתקשר לכמה די-ג'יים, להתקשר לכמה צלמים, לבדוק את העבודות שלהם, גם לא לסגור ישר בטלפון, לקבוע פגישות, ללכת לראות נגיד די-ג'יי באולם כשהוא עובד, ללכת לראות להקה באולם כשהיא עובדת באירוע אחר. אז אם אתם אחרי סגירת אולם ומרגישים קצת לחץ, מרגישים קצת עבודים, אתם בהחלט מוזמנים לכתוב לי, אני אעשה לכם סדר, יעזור לכם. אבל באמת הכי חשוב, תשבו, תעשו את הטבלת אקסל, וגם כמובן בין היתר ללחץ ולדעות השונות, להבין מה באמת חשוב לכם ואיך אתם שומרים על התקציב שלכם. בהצלחה!